בחורים אצלנו לא מתבשמים. אף פעם לא מתבשמים, גם לא עושים דודורנט. המתבשם, מבין לעצמו כישוי, ככה הגמרא אומרת. לא מסתבנים רק פעם בשבוע, לכבוד שבת. מה? לא מסתבנים רק פעם בשבוע. וכשמסתבנים, מסתבנים במסבון בלי ריח. אביך נשוי כמסתבן. בחור כבחור, לא מסתבן כל השבוע. אני לא הסתבנתי כל השבוע. אז אני יכול להגיד לך, בגלל זה הריח? לגיטימי. מה, של הזיעה, של הדתיים? כן. מה, הם לא מסתבנים בגלל שהם לא רוצים לגעת במקום? כן. אני זוכר שבתור ילד, בתור נער מתבגר, היה לי מחשבות על בחורות. אבל היות שלא ידעתי בדיוק איך המבנה הגוף של הבחורה במיוחד. לא היה לי מושגים כאילו לחדור ודברים אלו, לא ידענו את זה, לא דיברו על זה. קמתי בבוקר, הלכתי למקווה, טיפלתי לשם שם שיהיה טוב, המשכנו הלאה, כי אם אתה תופס את זה, תעסוק עם זה. החשש הוא לא ליפול, החשש הוא להכניס את עצמך לדרך אחרת.